הולכים לרחוב צור. קדימה, חברים. בואו יוצאים למסע. שום? זה מסע? עכשיו נלך לרחוב צור. זה מה שאמא תהרוג אותה. זה מה שצריך לעשות. זה שיעורי בית, צריך לעשות. הנה צור. כן? תראה לנו במחברת שאנחנו באמת הולכים. כן, אני יודעת. הגענו לצור. יופי. רואי, בוא תראה לנו את החנות הארטיקים. כאן. הנה יש פה את החנות הארטיקים. כן. הנה החנות הארטיקים. הנה החנות הארטיקים. טוב. רואי, אני מצלמת, תגיד שלום. שלום. אז רואי, לאן אנחנו הולכים עכשיו? לגן שעשועים. לגן שעשועים? יאללה, בוא נלך לגן שעשועים. נשלח את זה לאמא ולי וליוטיוב. נעלה אפילו... אם אני אצליח לערוך את זה, נעלה אפילו ליוטיוב אם אתה רוצה. מה זה לערוך את זה? אומר שאני אצרף את כל הסרטונים הקטנים ביחד. כן. הנה רואי, זה הגן שעשועים שאתה אוהב? כן? רק תסתכלו כי חסום פה עדיין, נכון רואי? אז אי אפשר ללכת שם. אז אולי נגיד לצאת. לא. למה? אתה רוצה לעלות גם? לא. אז בוא תעלה לגן, זה מותר. באמצעות חשוב פה מאשר שם. טוב. רואי, אתה בודק את הגן שעשועים בשבילנו? זה כיף. ומה עכשיו כתוב ברשימה שלנו אחרי גן שעשועים? חלוצים. אז בוא נלך לחלוצים. רואי, לאן הגענו? חלוצים. זה במחברת? כן. מה היעד הבא שלנו? הביתה. אז יאללה, בוא נלך הביתה? כן. מתי אבל? רואי, כי היה לך כיף במסע? כן, אם אתם רוצים לראות עוד מסע בשכונה, תתנו לייק. תגידי גם ויאללה ביי. יאללה ביי. תנו לייק וסאב. וסאבסקרייב. לערוץ. אנחנו נעשה גם מחר עוד סרטון שאני אלך לבית ספר. אם יהיו מספיק לייקים אז נעשה עוד סרטון. שאנחנו בורחים לאמא. טוב. ביי. כמה דקות? הרבה. רואי, יש לי שאלה אליך. מה שמאחוריך זה פטריה או תות? זה תות? איך אתה יודע? זה נראה כמו פטריה. לא, זה תות. זה תות? כן, את טועה. אוקיי. בסדר. זה תות.